עמק יו. ושברו את העננים על הרגע שהשמיים הבהירים התכלת עם האלה. אנחנו בגובה של 1483 מטר. זה הכל? מה זה? אלה כמה? 1483 מטר. איזה אמרתי, ראיתי אותו כמעט. Ich glaube, wir müssen ja zurück. Danke. Gut, dass es kein Keller ohne uns los, aber ich bin auch nicht.